היי, אני עידית הלוי, נעים מאוד. אני מאוד מתרגשת, כמו שאפשר לראות. אני יודעת שהרבה לא מכירים אותי. למרות שאני מגיל 10 על במות בארץ ובחול, אצלי זו סגירת מעגל. במרץ 95, יומיים לפני הקדם, הייתי אמורה להשתתף בקדם כמובן, ועברתי תאונת דרכים מאוד מאוד קשה. הנה, אפילו יש לי פה איזה אזכור בעיתון. אבל הכל בסדר, אני בסדר גמור, ואני מקווה שכולם ייהנו היום מהשיר שלי. וזהו, תהנו לכם. בוקר, שוב השמש, מציפה באור, מדמיינת, לא נרתמת, דבר עוד לא קרה, אולי זאת אשליה, מחכה לסימן, חושבת שעכשיו הזמן. I care, I hardly can breathe now, that's a sign, people will hear me, it's my time. צעד ועוד צעד, אחרי שנותו, מתקרבת, אני נפעמת, הכל עוד יתקרבת. אני לא צריכה יותר, מחכה לסימן, חושבת שעכשיו הזמן. But this is my time now, and this is my chance, no one can stop me, I know I can, I hardly can breathe now, that's a sign. This is my chance. No one can stop me. I know I can. Feel the fire. That is a sign. People will hear me. It's my time. I can fly. This is my time. But this is my time. וואו, עד עכשיו ראינו ארבעה שירים מתוך העשרה שמתמודדים.